כשבגרו שייחור והוצאנו את הזמן על ביצות וכבישים, לא היו חתיכות בארצנו, אך היו יא חביבי נשים. אך איפה הן הבחורות ההן עם הקוקו והסרפן, עם הטוריה והשבריה, למה כבר לא רואים אותן? הן היו אז רוחות כך ממעל על סוסי עתודת השומר, אך כיום הן רוכות על הבעל, וחמור זה כבר עסק אחר. אך איפה הן הבחורות ההן עם הקוקו והסרפן, עם הטוריה והשבריה, למה כבר לא רואים אותן? הן טמנו בחזה פרבלו וכמה רימונים לשעת אש, אך כיום מחשופים יש כאלו שבקושי נכנס מה שיש. אך איפה הן הבחורות ההן עם הקוקו והסרפן, עם הטוריה והשבריה, למה כבר לא רואים אותן? הן קראו על הגורן את פושקין, וקראו את הלב בו בזמן, אך כיום זה שונה בפירוש, כי הן מיד ניגשות לעניין. אך איפה הן הבחורות ההן עם הקוקו והסרפן, עם הטוריה והשבריה, למה כבר לא רואים אותן? אך איפה הן עם הקוקו והסרפן, עם הטוריה והשבריה, למה כבר לא